יופי של גשם, כתבה ריקי זקן. יופי של גשם מטפטף בחוצות, טיפות טיפות את הכביש חוצות, גם את השדות. טיפות טיפות מרטיבות ראשו של עץ קרח, איזה יופי של גשם, הריחו את הריח. אדמה רטובה ושלוליות, שובל ניחוח על השביל, וחולף איש עם מעיל. טיפות טיפות מדריות פותחות, צבעוניות מסתובבות, עם טיפות משתובבות. טיפות טיפות על מטריה, טיפות טיפות על פטריה. בין הטיפות צומחות פטריות באדמה לחה, יופי של גשם על ראשן החלק. מתגלש לו גשם מענן, יופי של גשם יורד על כל גן. טיפות משמחות אותי, אותך ואותך, יש בחוץ גשם של שמחה.